שלום, אנחנו היום נפגשים על נושא שמאוד מאוד קרוב ללב שלי. אני בערך 8 שנים בפעילות חברתית, ואחד מהנושאים שמלווים אותי בכל השמונה שנים האלה זה הנושא של הגז בישראל והאנרגיה. הגז והאנרגיה החל מוועדת שישינסקי, ששם התחלתי ללמוד ולהבין מה קורה. הסתכלתי על מה שקרה שם מבחינת החלוקה לאחוזים, לא הייתי ממש מעורב, ואז מ-2012 אחרי המחאה החברתית שהתחלתי להעיר את החבר'ה על נושא הגז, ויצאנו למאבק בנושא של צמח. אחרי צמח היה את כל הנושא של המאבק על נושא של ההנחתה של הגז באזור עמק חפר ועמק וזיכרון יעקב, שרצו לבנות את כל המתקנים ביבשה, וזה היה גם כן מאבק נוסף. ואחרי זה בא מתווה הגז הידוע לשמצה, שעד היום השאיר אותנו במצב מוזר, מחירים שלא הגיוניים, וגם בכלל מתווה שלא לא באמת עוזר לעם, אלא עוזר יותר לבעלי הגז שלקחו את הגז מאיתנו. זה הנושא היום. אחרי המתווה הגיע הנושא של האסדות, שהיום התארח אצלנו יהודה ברונר מהמאבק נגד האסדות. אני מלווה גם את המאבק הזה, וגם היה אמור להגיע מישהו שהתחיל איתי ב-2010-2011, אמנון פורטוגלי. הוא לא הצליח להגיע ברגע האחרון, אבל הוא יגיע לשידור במפגש בעוד שבוע. אני רוצה להתחיל לצרף לפה את יהודה ברונר. יהודה, ברוך הבא, בואו תיכנס אלינו. מה שלומך? אנחנו בעצם נפגשנו בזיכרון יעקב פעם ראשונה. אני ראיתי אתכם חבורה קטנה של אזרחים שיוצאת החוצה למאבק, ובאתי לתמוך כמו בשאר המאבקים שהיו, ומשם היה את המאהל שהתחלתי להרים, והמאהל נכנסו שומרי הבית לשם. והיום אנחנו דנים לא רק על האסדות, אלא מה לעשות ברמה אנרגטית לישראל, כלומר מה לעשות ברמת מתווה האנרגיה לישראל. אחד מהדברים שאני חוזר אחריהם, חוזר ככה במאבקים האחרונים, ב-2012 רצנו מאבק לקידום אנרגיה מתחדשת, כי הבנו שזה בעצם הפתרון. זה בעצם הפתרון לאורך זמן ארוך, ואז מאבקי הגז, כל פעם בכל מאבק, כשאני מעלה את הנושא הזה שצריך למצוא פתרון אנרגטי למדינה, אז אומרים לי, רגע, יש עכשיו את המתווה, יש עכשיו את הייצוא, יש עכשיו את האסדות, יש עכשיו את ה... וכל פעם דוחים בעצם את הפתרון שאנחנו צריכים למדינה פה, לדיון בנושא הבא, כי עכשיו יש משהו בוער אחר. ולכן אני אעבור רגע, אעשה מעבר להצעה שבעצם התגבשה אצלנו, כלומר גיבשנו הצעה מסודרת שנכתבה במערכת אצלנו. אתם מוזמנים ככה להיכנס, אני אעבור למערכת. שימו לב, המערכת שלנו, מערכת שהבאנו אותה מספרד, מערכת שמייצרת בעצם דמוקרטיה אונליין, והיא מאפשרת לכם להציע ברמת הדיון הציבורי, להציע דיון, בדיונים הציבוריים, הצעות ציבוריות שלא קשורות למפלגה, ויש את הצעות המפלגה, שבה אני אפתח כרגע ואני אחפש אנרגיה, ושימו לב, זה הצעה למצע האנרגיה של המפלגה. עכשיו, אני אגדיל אותה. בנוסף להצעה הזאת קיבלנו איזה מכתב משומרי הבית שמבקשים איתנו שנחתום על זה שבתור מפלגה שרצה לכנסת, אנחנו נוודא את זה שבכל הסכם קואליציוני אנחנו נתעקש על זה שהאסדה תהיה ב-120 קילומטר, ואנחנו בעצם כתבנו הצעה מסודרת שמגדירה בעצם את מצע לאנרגיה, שמתוכה אנחנו גוזרים גם את הנושא של האסדות והגז וכדומה. יהודה, אני מתחיל איתך דווקא בסימפטום האחרון, שזה בעצם האסדות. האסדות והמאבק של האסדות. Okay. אחד מהדברים שאני רוצה לשאול אותך בעצם, האם אתה חושב שיש בכלל צורך בלוויתן? היום מקימים בעצם את מאגר לוויתן, המלחמה על האסדות של מאגר לוויתן, ואני רוצה שתספר לנו קודם כל על עצמך קצת, מה אתה עושה במאבק, וגם על מה דעתך בנושא של האסדות. אוקיי, אז נתחיל בזה שאני חבר מועצת זיכרון יעקב, עוסק בנושא המאבק להרחקת האסדות מזה קרוב לשנתיים, בעצם מהתחלת השלב הזה של המאבק, ונמצא כעת עדיין בין המובילים שלו. המאבק הזה הוא
הוא בעצם מאבק על החיים, והוא לא רק על החיים שלנו היום, אלא על החיים של הדורות הבאים במדינה. יש כאן איזושהי תפיסה מוטעת שהכל מותר. זאת אומרת, מצאו גז, מצאו מאגר בים התיכון, מאגר גדול, לוויתן, אחד המאגרים הגדולים שנמצאו בעשור האחרון, בעשור הקודם, מצאו את הגז הזה, והגז הזה עכשיו פתאום יכול לשמש לכל מטרה, ובלי להתחשב בכלל, לא בסביבה, לא בבני אדם, ולא בעתיד. וכאן אנחנו חייבים לשים לב, אנחנו במדינה קטנה מאוד, צפופה מאוד, מדינה שאומנם יש לה דרישות אנרגיה מאוד גבוהות, אבל את האנרגיה הזאת אנחנו נוכל להפיק בהרבה צורות, ואנחנו לא יכולים עכשיו לבוא ולחבר אזור תעשייה פטרוכימי ממש בלב המדינה, ולשים את אסדות סמוכות לחוף, להציב אסדות סמוכות לחוף, ולא לשכוח שהמדינה אישרה כאן, מוסדות התכנון של המדינה אישרו כאן עד 32 אסדות להקמה במרחב הזה של עד 10 קילומטר מהחוף, זאת אומרת ממש קרוב, תחשבו על המרחק שבין תל אביב להרצליה, מרחק כזה, זאת אומרת זה קרוב, זה ליד, זה בעצם המרחק שבין בתי הזיקוק בחיפה לטבעון ובתי הזיקוק בחיפה למקומות אחרים במפרץ חיפה. הקרבה לאוכלוסייה היא סכנה אמיתית, והיא לא רק סכנה היום, אלא היא סכנה שהולכת ומתפתחת ותלך ותתפתח. לפני 70 שנה כשהקימו את בתי הזיקוק במפרץ חיפה, המקום היה ריק מאדם. שמו שם בתי זיקוק כי היו צריכים לזקק, כי הבריטים החליטו שצריך לזקק נפט, והניחו אותם שם, והמקום ריק, אין אנשים, ולא חשבו שמישהו ימות מזה. היום כשיש חוקרים שאומרים שאנשים מתים מזה וחולים מזה, ונולדים עם פגמים מולדים והכל, אז היום מסלקים את החוקרים האלה ומבטלים את המחקרים. אבל העובדה היא שיש מקרי מחלות ומוות חריגים במקומות האלה שהם קרובים לבתי זיקוק. עכשיו, אסדת טיפול בגז היא לא איזה מפעל נקי, זה לא איזשהו מפעל הייטק, ואני מכיר קצת מפעלי הייטק, הם נראים אחרת. זה מפעל תהליכי שאליו מכניסים את הגז הרטוב שיוצא מבטן האדמה, הוא מלא ברעלים, מלא בנוזלים, הרעלים הקשים ביותר של הנפט הגולמי מגיעים עם הגז הזה, כי הם קלים יחסית, והם מגיעים עם הגז הזה, והגז הטבעי שבסוף משתמשים בו כדי להניע תחנות כוח או להניע מפעלים, זה מתאן. אוקיי, גם לו יש את הבעיות שלו, אבל הוא יחסית נקי. כדי לנקות אותו, צריך מפעל. המפעל הזה לא שונה בהרבה מבית זיקוק, ומתברר שבית הזיקוק או מפעל הפקת הגז הכי קרוב לזה שיש לנו במדינת ישראל או בקרבת המדינה, זאת אסדת תמר. ותמר נמצאה כמזהמת פי עשרות יותר מאשר בתי הזיקוק בחיפה. אסדת תמר לבדה מזהמת יותר מכל מפעלי התעשייה בארץ ביחד בחומרים מסרטנים, בחומרים נשימים, בתרכובות אורגניות, נדיפות, נשימות, שכשאנחנו נושמים אותם הן נמצאות בגוף והן עוברות במחזור הדם והן מגיעות לכל איברי הגוף ועלולות לשבש עד רמה של לשבש את ה-DNA, את החומר הגנטי שלנו, עד לרמה כזאת. להקים את המפעל הזה שם ולהקים אחריו עוד מפעל ועוד מפעל ועוד מפעל, זה להקים אזור תעשייה פטרוכימי ליד נתניה וליד חדרה וליד הרצליה וליד זיכרון יעקב וחוף הכרמל וכל יישובי עמק חפר, כל היישובים האלה שהיום מתגוררים בהם כמה מאות אלפי תושבים, בעוד 20 שנה יתגוררו בהם מיליון תושבים, כי זאת התוכנית של מדינת ישראל, לשם מרחיבים את האוכלוסייה, החלק המותניים הצרים של המדינה זה בדיוק שם, ובדיוק שם עומדים להקים אזור תעשייה ענק. ומה יקרה בדורות הבאים? מה ינשמו הילדים שיוולדו ברגע שהאסדות האלה יתחילו לפעול? אתה יודע מה ראיתי אתמול? אני גר באולגה, זה ליד הארובות. עכשיו, אחד החלומות שלי זה לראות את הסגירה של הארובות האלה. כלומר, אני ממש חולם כל יום איך אנחנו עוברים את היום של אחרי הארובות, שבסופו של דבר אנחנו עובדים על אנרגיה נקייה פה. והיום, שאתמול נסעתי לחיפה בדרך, עצרתי בחוף דור, אתה רואה ממש את הרגליים של האסדה, את הרגליים שמצמידים מהאסדה, ממש קרוב. ואתה רואה מצד אחד את הארובות, מצד שני את האסדות, וזה הולך להיות 32 אסדות, זה לא אסדה אחת בעצם. זה ידוע לנו, כאילו מבחינת תמה. עכשיו, הים הזה הוא הרבה יותר יקר
מהלכאורה ההנחה שאנחנו מקבלים דרך הגז. מה אני אומר כל יום? כל יום, אם הים הזה ילך, הלכה המדינה. כלומר, אנחנו מדינת ים, ואם הים הזה ילך, הלכה המדינה, והמפגע הסביבתי, חוץ מהבריאות, מפגע סביבתי שיכול בעצם לעשות נזק טוטלי למדינה הזאת, והשאלה אם זה שווה את הכסף. עכשיו, בקשר לכסף, למה מיועד לוויתן? אתה יכול לספר, כלומר, אני יודע מוועדת צמח, אבל אני רוצה שתספר לאורחים, כאילו בעצם, למה זה מיועד בעצם, הנושא של לוויתן? אז נתחיל מזה, נתחיל בדיוק, מהסוף. לוויתן, מאגר הגז לוויתן, וגם מרבית הגז שעוד יימצא בים התיכון, לא מיועד למשק הישראלי. הוא מיועד לייצוא. חלק מהייצוא ייעשה דרך מדינת ישראל, למשל לירדן, ואת זה הממשלה איכשהו מחשיבה כשימוש של המשק, אבל זה לא, זה ייצוא. וחלק אחר של הייצוא מיועד להיות לאירופה. אנחנו רואים את זה, זה כבר הגיע לחדשות וכבר הפצנו את זה בכל דרך אפשרית, והאירופאים לא מכחישים, הם התחילו אפילו לשתף פעולה עם ממשלת ישראל בעניין הזה. רוצים להקים צינורות מאולגה, ממש מאולגה, לקפריסין, ומקפריסין ליוון, ומיוון לאיטליה, ודרך איטליה הגז שיופק בלוויתן ובעוד כמה שדות חדשים שעוד יופקו שם, שעוד יפותחו שם, הגז הזה יגיע לאירופה. ממשלות באירופה כבר אמרו, אנחנו רוצים להפחית את השימוש בפחם אצלנו. גם באירופה משתמשים בגז, בפחם. גם באירלנד עצרו את הגז, בספרד כבר הגדירו תוכנית מעבר לאנרגיה מתחדשת, בגרמניה הם עוצרים את ה... אבל יש הרבה מדינות שמורידות את הגז. מה האבסורד? האבסורד הוא, לגבי הגז אני אומר מיד משהו, אבל האבסורד הוא שמדינות שמורידות את השימוש באנרגיה פוסילית, אנרגיה מחצבית, גז הוא אנרגיה מחצבית, הבעיה שלו זאת שזאת אנרגיה שמופקת ממשאבי אדמה, ממשאבי הטבע, וזאת לא אנרגיה מתחדשת, אתה בוודאי תדבר על זה, אבל... המדינות האלה שרוצות להפחית את השימוש באנרגיה מחצבית ולעבור לאנרגיה מתחדשת, עושות את זה בעצמם, לא עושות את זה על ידי זיהום של מדינות אחרות. כעת אירופה רוצה להפחית את השימוש באנרגיה שלהם, באנרגיה מזהמת יותר, רוצה לקבל מתן נקי מתגליות הגז בים התיכון, תגליות הגז במים הכלכליים של ישראל, אבל על הדרך רוצים לזהם את חופי הים שלנו, ואת היישובים שלנו, את המדינה הצרה והקטנה שלנו, וגם את השכנים שלנו אגב. לא לחשוב לרגע אחד שלבנון וסוריה ועזה ימנעו, לא יגיע אליהם הזיהום. כשיהיה זיהום, זה יגיע לכולנו, לישראל ולכל השכנות שלנו, ואפילו לקפריסין אגב, שהיא מדינה אירופאית, שאולי אירופאים לא אוהבים כל כך, אבל היא מדינה אירופאית. אז מדינות אירופה כמו גרמניה, רוצות גז מישראל, ובדרך מוכנות, שאנשים אצלנו בישראל ימותו בשביל זה, ואני לא חושב שאולי ימותו, ימותו אנשים בגלל זה. דרך אגב, אני אגיד כזה דבר, באירופה יש מאבקים ניכרים בנושא של הגז, כלומר, אני ראיתי בפורטוגל שעצרו ממש את האסדה, באירלנד כבר הכריזו שהגז כבר לא ישמש, ישמש בתור משאב אנרגיה, המדינות האירופאיות עוזבות הגז. עכשיו, אחד מהדברים שאומרים לנו תמיד, כאילו שאנחנו נרוויח מלא מיליארדים, הרי אם אני תכף אתאבר על ההתחלה, אני אחזור להתחלה, נרוויח מאות מיליארדים, זה מה שהבנו. המאות מיליארדים הצטמקו, ה-600 מיליארד שהיה בהתחלה הצטמקו ל-200 מיליארד ב-2013-2014, ואחרי זה ירד ל-17 מיליארד, ומדברים לנו על הרווחים האדירים שנרוויח, עדיין לא קיבלנו שקל לדעתי, אבל אף אחד לא סופר על ההוצאות שאנחנו נוציא. לדוגמה, צינור גז הזה שאתה אומר שיוציאו החוצה מלוויתן ועד אירופה, העלות שלו זה בין 7 ל-9 מיליארד דולר, מי ישלם אותם? נכון. אנחנו, אתה ואני, והצופים שלנו. עכשיו, אחד מהדברים שמספרים לנו תמיד על ההכנסות, אבל ההוצאות נעלמות. אנחנו נשלם עוד הרבה דברים, נשלם את הוצאות הבריאות. בוא נדבר על ההוצאות. הוצאות הבריאות. כשיש שימוש באנרגיה מחצבית ברמה כל כך גבוהה, זאת אומרת, בכמות כל כך גדולה, הוצאות הבריאות יעלו. בכל מקום שבו הופעלו מפעלי הפרדת גז, בסמוך לאוכלוסייה, האוכלוסייה חלתה יותר. בישראל, אם האוכלוסייה תחלה יותר, אנחנו נדרוש יותר ביטות בבית חולים, יותר חדרי מיון, יותר מחלקות אונקולוגיות. עכשיו, כמה מחלקות כבר יוקמו על חשבון, תורמים? רגע, אומרים לנו שהגז הוא נקי, הגז הוא נקי. עכשיו, הגז נקי, בכמה אחוזים השריפה של הגז?
אז בואו נדבר על גז נקי. גז הוא מוריד 20-30% כן. את הזיהום אוויר, לפי מה ששמעתי, לפי מחקרים, ב-20-30% כן. מהפחם והסולרי, אבל מה? יש לנו גם את ההפקה של... אבל יש הפקה. ההפקה היא הרבה יותר גדולה מהשם. כשאתה לוקח את הסך הכל, אתה מגיע לכך שעדיף כבר היה להמשיך עוד כמה שנים, עוד שנתיים, עוד 3 שנים, להפיק חשמל עם פחם, ולעבור יותר מהר לאנרגיות מתחדשות בדרכים שקיימות כבר היום, הטכנולוגיות קיימות, זה רק השקעה, ולא להפריד את הגז ליד האוכלוסייה. כשאומרים הגז נקי, צריך להפריד בין הדבר הזה. הטעות הכי גדולה, התקלה הכי גדולה שקרתה לנו, לנו, לאנושות, זה שמישהו קרא לגז הזה גז טבעי. זה לא גז טבעי, זה רעל טבעי. זה רעל טבעי, כי אם מישהו עכשיו ייכנס ויוציא מעומק ממעבה האדמה מטר מעוקב אחד של הגז הטבעי הזה וינשום אותו במשך יום שלם, הבן אדם הזה מת. זה רעל טבעי, והרעל טבעי הזה, כדי להוציא ממנו את הגז הנקי, צריך להפריד ממנו את כל הרעלים. הפרדת הרעלים נעשית במפעל מזהם. הרעלים האלה לא הולכים לשום מקום. הם הולכים ליבשה, הם הולכים להיות מאוחסנים אצלנו ולהיות מופרדים בבתי זיקוק, ובתי זיקוק אנחנו שומעים שגם לא רוצים אותם. ואז יש הרחבה של בתי זיקוק, הרחבה מאוד גדולה של בתי הזיקוק בחיפה בגלל הגז הזה, כי בעצם הקונדנסנט היה אמור לזרום, עדיין אמור לזרום בעצם לבתי הזיקוק בחיפה. כלומר, בא על חיפה אסון נוסף. נכון. אסון גדול מאוד, והאסון הזה מתחלק היום על יותר מקומות במדינה, וכולו בסוף יגיע למפרץ חיפה. כי לא שיש לנו בית זיקוק באשדוד שמחכה לגז של לוויתן, להם יש את הגז של תמר שהם מזקקים. ולכן, והם כבר סובלים מזה שם, תושבי אשקלון ואשדוד סובלים מזה מאוד. תראה מה קרה, רק בדוח האחרון, בדוח מפלס האחרון של המשרד להגנת הסביבה, פתאום אשקלון הפכה להיות העיר השנייה הכי מזוהמת בישראל. מה קרה? ויש לי שאלה, הזיהום מסביב לאסדה, כלומר אנחנו מדברים על הזיהום אוויר, זיהום אוויר, כי אנחנו רגילים מהפחם בנושא של זיהום האוויר, אבל יש פה גם זיהום של מים שנעשה גם אם הקונדנסנט לא נכנס למים, יש לנו זיהום מתמיד שקורה דרך המי תוצר, אתה יכול לספר על זה? יש מי תוצר, יש בעצם 3 סוגי נוזלים שמופרדים מהרעל הטבעי הזה שיוצא מהאדמה, סליחה, גז טבעי שיוצא מהאדמה. 3 סוגי נוזלים. אחד זה קונדנסט, שזה תערובת של פחמימנים בצורת נוזל, שאותם רוצים להעביר לאחסון ביבשה, ואחרי זה לזיקוק בבתי הזיקוק במפרץ חיפה. הנוזל, הסוג נוזל השני, הוא חומר מונע קיפאון. החומר מונע קיפאון נדרש בגלל שהצינורות של הגז, לוויתן, זה שדה שנמצא 120-125 קילומטר מהחוף, ואם רוצים להוביל את הגז הזה לאסדת הפקה, למפעל הזה שנמצא כמעט 10 קילומטר מהחוף, אז צריכים צינורות של 110-120 קילומטר כמעט, וגז כשהוא מתפשט, בדיוק כמו במקרר, הגז מתקרר ומקרר וקופה. והגז הזה, כדי שהוא לא יקפה, צריך למלא אותו בכמויות ענק של חומר מונע קיפאון, וההפרדה הזאת, ההוצאה של החומר מונע קיפאון מתוך הנוזלים האלה שיש בגז, זה התהליך הכי מזהם שמתקיים על האסדה, וזה תהליך שלא צריך אותו בכלל כשההפקה נעשית על פי הבאר, אבל זה עוד נדבר רגע. הסוג הנוזלים השלישי הוא מים שמתאבים תוך כדי יציאת הגז מהאדמה, לא לשכוח שהגז הזה נמצא בקרקעית הים, המים האלה מתאבים וגם את המים האלה צריכים לנקות, אבל המים האלה עולים ממעבה האדמה כשהם מלאים ברעלים, במתכות כבדות ובשאריות של רעלנים אחרים, ואת המים האלה באסדת לוויתן מתכוונים לשפוך לים. כמה מים שיהיו שם, כמה מי תוצר שיהיו שם, ילכו כדי להזין את הדגים ואת הדולפינים ואת הקרישים ואת כל בעלי החיים היצורים הימיים, ודרך שרשרת המזון הרבה אנשים, הרבה מאוד אנשים יקבלו את הרעלים האלה לגוף שלהם בסופו של דבר, והמים המותפלים שלנו במקרה של תקלה עלולים להיעצר, זאת אומרת תהליך ההתפלה שנמצא היום בחדרה, מפעל ההתפלה בחדרה, עלול פתאום להיעצר כי יגלו שיותר מדי קונדנסט או מי תוצר הגיעו אל המשאבות של התפלת המים. ועכשיו אנחנו יודעים את כל זה כשיש אלטרנטיבה, והאלטרנטיבה היא כל כך פשוטה, כל כך קלה ליישום ואפילו זולה. אבל מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה היא הפקת גז זמנית, כל זמן שצריך, בלבד, על פי הבאר, זאת אומרת כמה שיותר קרוב
למקום ההפקה. אני מתנגד לזה. אני יודע. אני מתנגד לזה, דרך אגב, אני אבהיר. היה לי פה מול שומרי הבית דיון מאוד מאוד רציני בנושא הזה, אפילו התנגחות. אני אמרתי, אני לא רוצה להגיד שום דבר על 120 קילומטר, אין צורך באסדת לוויתן כרגע בכלל. אין טעם להפיק מאסדת לוויתן. זה מה שאמרתי לאורך כל המאבק, ובעצם אמרתי, אני לא מוכן להיאבק יותר על עוד איזה סימפטום להרחיק ל-120. אני רוצה להיאבק בעצם על מצב מסודר של אנרגיה, שלטובתו אנחנו לוקחים את המדינה הזאת. ופשוט מעצבן אותי שכל פעם אנחנו נלחמים על עוד סימפטום ועוד סימפטום ועוד סימפטום, ואני אמרתי, יותר אני לא מוכן לצאת לשטח בשביל לעצור כזה או לעצור כזה או לעצור כזה, אלא בשביל להיאבק על מצע אנרגטי למדינה, שהוא באמת נכון למדינה ויכול לקחת אותנו קדימה. עכשיו, אני בשביל זה, אני חוזר רגע, אני אעשה פה מעבר. יש לנו, קיבלנו התחייבות לתמוך בדרישת שומרי הבית. ההתחייבות הזאת היא עלתה כמובן למערכת ההצבעות של כל העם. העלה אותה עמוס כהן, הם ביקשו שאנחנו בעצם, כמו שהם ביקשו ממפלגות אחרות, שאנחנו נתחייב על זה שניכנס לקואליציה, במידה וכל מה, הרחקת האסדות, הרחקת האסדות, ההפקה של הגז העולמי הנמצא בתהליך ההקמה, ל-120 קילומטר על בארות הגז, ומניעת שינוע, אחסון וטיפול בתוצרי הלוואי הרעילים של הגז הטבעי הקונדנסנט על אדמת ישראל. עכשיו, הסתכלתי על הדבר הזה ואמרתי, אוקיי, בסדר, אני מבין למה זה חשוב להרחיק לתושבי המקום ל-120 קילומטר, אבל אני רוצה לדעת באמת מה נכון ברמה המדינית, ברמה של ישראל, ברמה של הארץ, ברמה של כלל התושבים, ולכן נכתב המצע שלנו, ההצעה השנייה, הצעה למצע האנרגיה של המפלגה, שמגדיר בעצם תהליך מסודר מוגדר, שאומר מה אנחנו רוצים בעצם לאורך השלוש העשורים הקרובים, מה הרצון שלנו ומה המטרה שלנו לעשות. ופה אני רוצה להזמין לדיון אלינו גם את עמית יזהר מכל העם, שהוא מומחה אנרגיה. עמית, בוא תצטרף אלינו. ברוך הבא. תודה רבה. בוא תציג את עצמך לחבר'ה, תשב, תגיד שלום. ברוכה. אני עמית. מה שאני עושה ב-20 שנה האחרונות, זה לנסות לפתח ולהפוך למוצר דברים שחוסכים אנרגיה או מייצרים אנרגיה בלי צורך בזיהום נוסף. למי שלא מכיר אותי, אולי שפשוט תחפשו בגוגל מאמרים מדעיים, אבל מה שאני עושה כרגע זה להפיק גז טבעי ממקורות קיימים, מתחדשים, שזה אפשר להגיד חרה. כל מה שהולך למכוני טיהור וכל מה שהולך למטמנות וקומפוסטיזציה וכן הלאה, זה בעצם דברים שהם עדיין די עתירים בתרכובות פחמניות, במקרה הזה בצורה של חיידקים. הפירוק שלהם מאפשר לך להפיק את החומצות המבנה שלהם, ולאחר מכן, בתהליך של העיכול האנאירובי, אתה משתמש בחיידקים מסוג אחר, שאת החומצות האלה יפיקו מהן מתאן. כלומר, יש אפשרויות אחרות, כלומר, אתה מדבר על ביוגז, על מערכות של ביוגז. אני רוצה רגע, אבל שרגע בואו נחזור לדיון עצמו. רציתי להוסיף משהו למה שאמרת מקודם, בקשר לרווחים מלוויתן. אז חבר'ה, זה לא יגיע, כי במצנפת השנייה שלי אני משקיע את הפנסיה שלי באופן עצמאי, ואני יכול להגיד לכם שכרגע החוזים העתידיים על גז טבעי יורדים לכיוון $4 עד $2.5 למגה BTU. רגע, דרך אגב, את יודע שבאירופה אומרים לי עכשיו, כלומר, גם שאומרים אנחנו נרוויח מיליארדים ואם נייצא לאירופה, אחד מהדברים שהבנתי שגם אם הגז יגיע לאירופה, הוא יעלה משהו כמו, נקבל עליו משהו כמו $2-$2.5, מכיוון ששם מחפשים יתירות, כלומר, יציבות של הזרמה של גז. ותחשבו מה זה צינור אחד שעובר מפה עד לאירופה, מתחת לכל הים התיכון. ואני, רגע, אני אדבר על הייצוא, כי דיברנו על הייצוא, ואחד מהדברים שנטענתי מול שומרי הבית, שכל אסדת לוויתן, זה ספין כרגע. נכון. אני אסביר למה זה ספין. אנחנו לא צריכים את זה בארץ. כל מי שחושב שהגז הזה מועבר לארץ, הבנו, זה לא לארץ, זה לייצוא. היו 3-4 אפיקי ייצוא. ירדן, שזה שוק קטן, זה כלום ושום דבר, אין מה לייצא שם. האפיק השני היה
טורקיה, הצינור הגז הטורקי שעובר לאירופה, ומהצינור הגז הזה לא נקבל את האפשרות. דרך אגב, התשלומים על המרמרה היו בשביל לפתוח לנו את ההזרמה של הצינור גז הזה לאירופה, וכמו שאתם יודעים, ארדואן וביבי לא מסתדרים, הצינור הזה סגור. האפיק השלישי שהיה זה מצרים, יש שם אפשרות להנזיל את הגז, יש להם מתקני הנזלה, הם מנזילים את הגז, יכולים להנזיל את הגז ולשלוח אותו במרחליות לאירופה, אבל שם הם מצאו שתי מאגרים שנקראים נור וטור, והם פשוט הרבה יותר גדולים מלוויתן. כלומר, יש להם הרבה מאוד גז. זאת אומרת שיש לנו אסדת גז שעכשיו מפתחים, והדרך היחידה אולי למכור זה להקים צינור גז לאירופה שעלותו קרוב ל-10 מיליארד דולר, שההבטחה שלו היא בלתי אפשרית ושיש שם אינסוף סכנות, סכנות גיאולוגיות, אקולוגיות, כל מה שאתם רוצים, וגם כשהם יגיעו לאירופה יש סיכוי מאוד סביר שהאירופאים התנגדו בעצם להחדרה של הצינור הזה. זאת אומרת שכרגע מעמדים לנו אסדה פי לבן. פי לבן שאין מה לעשות איתו. ואחד מהטענות שלי שאני אומר, שההרחקה של האסדה עכשיו משרתת את התשובה. אז אני אגיד לך משהו מהפכני. מה אתה אומר על זה? אני אגיד לך משהו מהפכני. משהו טיפה חתרני ומהפכני. אני אשמח. אתה לא תאמין, אבל מי שקיבל את ההחלטות שם, לאורך כל הדרך, על המיקום הזה, של אסדות הגז, כנראה לא חשב על כסף, לא על כסף היום, וגם לא על כסף, לא על המיליארדים, על ה-600 מיליארד, וגם לא על ה-17 מיליארד, שבנימין נתניהו אמר שיגיעו למשק הישראלי. לא על זה, הם חשבו על שטחים. תחשוב מה קורה כאן, מדינת ישראל במקום הכי הכי צפוף שלה והכי מבוקש שלה, אזור השרון, אזור חוף הכרמל, אזור גוש דן, המדינה הזאת היא צרה מאוד, והמדינה הזאת היא עומדת לגדול ולהכפיל את עצמה בתוך 2-3 עשורים. האנשים שיגורו כאן יצטרכו להשתמש בים, יצטרכו להשתמש בו בשביל מים, יצטרכו להשתמש בו בשביל חקלאות, יצטרכו להשתמש בו בשביל תעשייה. אז מה הקשר? רגע, תשמע. כן. מי שישלוט בשטחים האלה, ישלוט במדינה הזאת בעוד 20-30-40 שנה. ומי ישלוט בשטחים? מי שולט היום בשטחים של בתי הזיקוק בחיפה? אחים עופר. הם שולטים בהם, ומי שישלוט בשטחים האלה בים, באותם אזורים בים שהוגדרו בתמ"א 37ח, הם אלה שישלטו במקומות הכי מבוקשים במדינה, הם ישלטו במשאבים של הדורות הבאים. זה יהיה שלהם, זה מלחמה על נדלן. כל מה שיש שם, המיקום הזה של אסדת לוויתן, והמיקום של האסדה הבאה שתהיה מול נתניה, יגדירו בדיוק את גבולות הגזרה של הנדלן העתידי בים, בים התיכון, במים הרדודים שלנו, והמקום היחיד שהמדינה הזאת תוכל להתפתח אליו, אם המדינה הזאת לא תרצה שלנצח אנחנו נהיה במלחמה נגד הפלסטינים ונגד הסורים ונגד אלה ונגד אלה, אם אנחנו נרצה להתפתח פשוט ולחיות בשקט כמו מדינה נורמלית, אנחנו נצטרך לגדול לכיוון הים, לאט לאט להוסיף משהו פה ומשהו שם, איים צפים, לאפשר חיים למטה. אני לא יודע, לאפשר... על הנושא של הגז, יש היום טעם בכלל לפתוח אסדה, למה אתה מקים אסדה? אני אגיד לך, אני אסתכל על עסק, כלומר יש לך בלון גז, אתה צריך לשים עליו אסדה, לשים אותה כל חודש זה הרבה מאוד כסף, מה העלות של אסדה? אני אומר לך, זה פשוט מאוד, שווה למי שזה לא יהיה שם, לתשובה ולנובל אנרג'י ולחברים שלהם, לרציו ולכל מי שישקיע בהם, שווה להם לתקוע שם את האסדה הזאת כדי להשתלט על השטח, והם ישימו והם יפעילו, וגם אם לא יהיה להם רווחים וגם אם יהיה להם הרבה הפסדים, המדינה תחסה להם את זה, הם בונים על זה שהמדינה תחסה כל הפסד עתידי, והמדינה תחבר להם אותם בצינורות לכל מיני מקומות כדי שיוכלו קצת להרוויח פה וקצת להרוויח שם, כדי להשתלט על השטח הזה, כדי שבעוד 20-30 שנה הם יוכלו להגיד, זה שלי, מה אתם רוצים, זה אזור תעשייה פה. האסדה הזאת, אסדת לוויתן, לא צריכה להיות כאן, היא לא צריכה להיות בכלל בים התיכון, אבל אם כבר המדינה נתנה זיכיון וזה עסק פרטי של איזה מיליארדר כזה או אחר, שירוויח, אבל שילך ויעשה את הרווחים שלו במקום אחר, לך מחוץ למים שלנו, מחוץ למים הטריטוריאליים ומחוץ למים הסמוכים, ורצוי גם מחוץ למים הכלכליים שלנו, לך למקום אחר, תעשה שם את הרווחים שלך, אתה רוצה להפיק שם גז, תפיק גז, חבל מאוד, אבל אתה יודע מה, עדיף שיעשה את זה רחוק ולא כאן, ועדיף שבכלל לא יעשה את זה. אז הנה, בואו נחזור רגע לעיקרי המצע שנכתב. עיקרי המצע, ניסיתי
ניסיתי לקצר את זה לכמה נקודות מאוד פשוטות, כי אני יכולתי לכתוב איזה מסמכים על מסמכים, כתבתי מסמכים בעבר. הדבר הראשון אומר, הקמת ועדה לתכנון של שוק האנרגיה בארץ לשלושה עשורים, אני אסביר מה זה אומר, ואחרי זה תגידו מה אתם אומרים. אין לנו תכנון אנרגטי במדינה פה, זה אחד מהדברים שאני אומר כבר 6-7 שנים. המדינה הזאת עובדת כמו לימחים. לא מתכננים לטווח ארוך, מצאו משאב מסוים, ועכשיו מנסים לראות איך גוזרים ממנו את הקופונים בצורה הכי טובה. בכל העולם, במקומות רציניים, אם אתה רוצה לייצר בעצם מתווה אנרגטי, אתה מתכנן קודם כל את תכנון של 3 עשורים, 4 עשורים, 5 עשורים קדימה, לרמה של מה נצטרך מבחינת אנרגיה. אז דבר הראשון שאמרתי זה הקמת ועדה לתכנון של שוק האנרגיה בארץ לשלושה עשורים, מה אתם אומרים על זה? יש לי את הדבר שתמיד רציתי להגיד פה בשידור, עוד מהזמן שלפני שמצאו את לוויתן, עוד מהזמן שרצו לייצא את כל תמר, וזה אני הבנתי מה קורה פה, שאף אחד בממשלה בעצם לא עשה חשבון. לא יודע חשבון או בכוונה מתעלם, סקר סיכונים הוא לא עשה, כי ברגע שכל האינדיקטורים בעולם הראו שמחירי הגז הולכים לצנוח פלאים, אנחנו עכשיו מתחילים להיכנס לשוק הגז הנופל, וכתוצאה מזה באמת באו הרבה מבעלי זכויות הגז ואמרו, בגלל הציבור אין לנו לאן לשווק, בגלל שאין לכם חוזים למי למכור, אין לכם למי לשווק, וזה בגלל שלא תכננתם בכלל, לא תכננתם בכלל מה לעשות עם הגז, מה לעשות במקרה שמשהו משתנה מהמצב הקיים, לאן ילך הגז, מה אנחנו צריכים במדינה הזאת בכלל, כמה צריך לשמור עתודות, האם להקטין את החוב כרגע, או להכניס לממשלה כסף לכיסים שהיא תחלק כראות עיניה, זה יותר טוב מאשר... האם זה יותר כלכלי מאשר להוריד מחירי ייצוא ישראלי ולהגדיל את התעסוקה פה ואת התעשייה פה וכן הלאה, שום דבר מזה לא נעשה חשבון, ולכן בעצם הממשלה עובדת כרגע על סמך מפה ריקה, היא לא יודעת לאן היא מתקדמת, היא לא יודעת מה היה קודם. אוקיי, אני 3 נושאים הראשונים, הקמת ועדה לתכנון של שוק האנרגיה בארץ לשלושה עשורים, השמת הדגש על מעבר לאנרגיות מתחדשות כשהגז מהמאגרים הפעילים, כשאני אומר המאגרים הפעילים, היום יש את מאגר תמר ויש לנו את קריש ותנין שיש לנו כבר חוזים מולם. קריש ותנין יש חוזים מסודרים שתמר, קריש ותנין מספקים לנו אנרגיה לשלושה עשורים מהיום, לפי המצב, נכון? אז מה שאני אומר שהמאגרים הפעילים ישמשו כגבול לזמן המעבר. כשאני אומר אנרגיות מתחדשות, אם לפני 5-6-7 שנים היו אומרים לי זה בלתי אפשרי, זה לא רציונלי, זה לא הגיוני, אני יכול להגיד לכם שכל יום אני מקבל עדכונים על מערכות של אנרגיה חדשות שמייעלות את הקטע הסולארי. יש אינסוף ערוצים לייצור אנרגיה מתחדשת, זה לא רק סולארי כמו שסיפרו לנו, רוח, סולארי, גלים, ביוגז, יש לנו מערכות אנרגיה שמפותחות בכל העולם, והיכולות שלהם משתפרות. היום המכרזים שנסגרו בארץ לסולארי הם יותר זולים ממה שאנחנו משלמים על הגז. כשאנחנו לא מחשבים עדיין את העלויות העקיפות, כי אתה דיברת קצת על הבריאות, אבל לא ספרת את הנושא של הצוללות, של הספינות, של ההבטחה של הצוללות והספינות, של הצנרת של הגז שעוברת, של ההקמה של מתקני האנרגיה בכל הארץ שמקימים. של ביטוח נגד נזילות? אין כזה. ביטוח. ביטוח. בוא נדבר רגע על ביטוח. בוא נדבר רגע על ביטוח. רגע, הנושא הזה של הסתמת הדגש של מעבר לאנרגיות מתחדשות, שהגז מהמאגרים הפעילים ישמש כגיבול לזמן המעבר. כן, אז רגע אחד, אני אומר משהו על זה, ואני אומר גם משהו על ביטוח. בעוד 3 עשורים, ואפילו בעוד 2 עשורים, אם אנחנו עדיין נמשיך לשרוף דלקים מאובנים, אנחנו נהיה במצב רע מאוד, אנחנו נגרום כאן נזק, נהיה חלק מגרימת נזק, שאני לא יודע אם אפשר יהיה עוד לתקן אותו אי פעם. המחקרים בעניין, לפחות המחקרים שאני קורא, הם כאלה שמראים שבשנת 2040 או גג 2050 כולנו חייבים להיות, כל העולם חייב להיות כבר באנרגיות מתחדשות, ואם אנחנו עכשיו נשתמש עדיין בגז, אנחנו חייבים לעשות את זה במסורה ובמתווה כזה שהוא הולך ויורד. זאת אומרת, לא להגדיל את השימוש בגז ולא להגדיל את השימוש בנפט, אלא רק להוריד את השימוש באותם אנרגיות מחצביות,
ומקורות אנרגיה מחצביים, ולהעלות במקביל את השימוש באנרגיה מתחדשת. כן, זאת אומרת ששלושה עשורים, שלושה עשורים, דרך אגב, ספרד הכריזה שבתוך 4 עשורים הם מעבירים את כל ספרד לאנרגיה מתחדשת, מדריד עוברת בתוכנית חומש להיות עיר ירוקה, גרמניה כבר 40% אנרגיה מתחדשת, ואני יכול להעוד פה רשימה נכבדת של מדינות, כולל מרוקו, שעושה אנרגיה מתחדשת ומשתמשת במערכות שאנחנו פיתחנו פה, שזה אבסורד. יש טכנולוגיה נפלאה בישראל, וחבל שאנחנו לא משתמשים בה בעצמנו. כן. השקעה מסיבית בפתרונות לאנרגיה מתחדשת ברמה המערכתית לחשמל המסחרי, החשמל הביתי ושוק הרכב. מקובל עליכם? מקובל. הערות יש לזה? הערות. הממשלה כרגע, או מי שלא יהיה בממשלה כרגע, רואה את הרווחים מהגז, סליחה, אני קצת סטיתי מהנושא, כפתרון. למעשה, מה שצריך לראות זה כמה נדרש לשימוש הפנימי בישראל, וככל שתפחיתו את הצריכה האנרגטית מגז ודלקים בישראל, ככה יישאר לכם יותר לייצוא שיביא לכם את התמלוגים שלכם. אנחנו לא רוצים ייצוא. למה אתה צריך ייצוא? בוא נדבר על ייצוא. למה ייצוא? היה את ועדת צמח החליטה ייצוא. עכשיו ייצוא עולה לנו, אני אומר לך, רק הצינור לאירופה זה 10 מיליארד, ההבטחה של כל הדבר הזה זה עוד מיליארדים, אנחנו נשלם את המיליארדים ומי ירוויח את הכסף? למה לייצא? אני מעדיף לשמור את זה לילד שלי שבעוד 30 שנה ישתמש בזה ואם יהיה צורך. למה לייצא? אולי בעוד 100 שנה. מכיוון שאם יש לך כבר שדה גז פעיל, ואתה לא משתמש בו לצריכה שלך, אז אתה יכול או לסגור אותו, לסגור, ואז יש לך עלויות גם להשבתה, או להעמיד את המחליות שיפנו לך אותו. אני אומר לאטום, לאטום את לוויתן כרגע ולחכות לדורות הבאים. זו האמונה שלי ואני תכף נגיע לזה. אני אומר שבוא נשאיר את זה, תכף נגיע לזה. לכל אחד בטוח יש דעה משלו ואנחנו פתוחים לכל הדעות. תכף נדבר על זה. תכנון וקידום מעבר שוק הרכב לאנרגיה מתחדשת. עכשיו שימו לב, יש לכם את חברת טסלה, חברות שמייצרות כבר מערכות של אנרגיה מתחדשת, ואם אני הייתי משתמש בגז למשהו, זה דווקא לשוק הרכב. אני אגיד לכם גם למה. כי בשביל להרים עכשיו את שוק החשמל, אם זה מסחרי, אם זה פרטי, אם זה מדיני, זה עלויות מטורפות. רק ההסבה של הערובות של חדרה זה כמה מיליארדים. כל הרובה. אתם יודעים את זה? נדמה לי שזה 4 מיליארד. אתה אומר כל הרובה, אבל מתחת לרובה יש, ברוך השם, דוד ומתחנה והרבה הרבה דברים. לא, זה הרבה מאוד כסף. אז אני אומר, כאילו אם כבר לעבור, זה להעביר את שוק הרכב לגז, כי רכבים זה 15 שנה ואז מחליפים אותם. אגב, שוק הרכב העתידי, שוב, הטכנולוגיות הישראליות מובילות היום בעולם, בפיתוחים בעניין שוק הרכב העתידי, הרכב החשמלי והאוטונומי, בדיוק, אותו ממשק בין כלי רכב מדורות שונים ומאותו דור. שייעל את התנועה כמו שצריך. כל זה מובל היום בישראל, זאת אומרת שאנחנו כבר נמצאים כאן, ואם אנחנו נמשיך רק למכור את הטכנולוגיה הזאת למדינות אחרות שהתפתחו, ולא נריץ את זה אצלנו כאן במדינה הזאת, ונכריז על המדינה הזאת שבעוד 10 שנים או 12 שנים, לא יודע, היא הופכת להיות מדינה שכולה כלי רכב שנעים באמצעות אנרגיה מתחדשת, או כולה כלי רכב שנעים באמצעות אנרגיה שהיא לא פוסילית, אנרגיה אחרת. דרך אגב, זה הזיום העיקרי שאני מרגיש כאילו שאתם עוברים לתל אביב, אני מגיע לתל אביב, מישהו זר בתל אביב, והוא מגיע לתל אביב, הוא ישר מרגיש את הסירחון של השנת של הרכבים. אז תכנון וקידום מעבר שוק הרכב לאנרגיה מתחדשת, הייתי אומר שאם גם יש לנו עודפים של גז, להשתמש בזה פה. בדיוק, בדרך. זה מה שיכול לממן לנו. רגע, על זה אני רוצה, אני אוסיף על זה הערה בהמשך, כן. חקיקת חוק יסוד לטיפול במשאבי הטבע והסדרתם, אתם לא מעורבים בנושא הזה, זה בפרויקט החוקה. כתבנו חוק יסוד לטיפול במשאבי הטבע והסדרתם, אנחנו רואים חוץ מהגז את מפעלי ים המלח, את הפוספטים, גז זה לא משאב הטבע היחידי, ואנחנו צריכים לדעת שהמשאבי הטבע האלה שייכים לציבור. אז יש לנו דיון מאוד ארוך, כמה דיונים שכבר עשינו בנושא הזה, השתתפו הרבה אנשים, ואנחנו נעלה את זה גם כן עוד אחת מההצעות, אני אוותר, אני לא אסביר את זה פה, כי זה דיון ארוך בפני עצמו. מימון ותמיכה במחקר לקידום טכנולוגיות לייצור אנרגיה מתחדשת, אגירה וחיסכון אנרגטי. אחד מהחבר'ה בקבוצה שלנו מנהל קרן כזאת, דרך אגב, אתם מכירים אותו, אני לא אזכיר את השם. ומה אתם אומרים על זה? הגיוני, נכון? הגיוני לחלוטין. לא יהיה לך חדשנות
אם אף אחד לא יהיה מוכן להגיד, חבר'ה, זה שווה את זה. כמו שהיום בישראל יש תמיכה מאוד מאוד גדולה במחקרים בתחום הרפואי, למשל, בתחום הגנת המידע, ובעוד כל מיני מחקרים וחדשנות, ככה צריכה להיות תמיכה מאוד מסיבית של המדינה, של מוסדות המדינה, במחקר ופיתוח בתחום של קידום הטכנולוגיות לייצור של מאנרגיה מתחדשת. וחיסכון אנרגטי. אחת הסיבות שרוב המדינות מגבילות כרגע את השימוש בנפט וגז, זה שאת החומרים האלה הם יצטרכו, ועוד מעט לא יעמדו לרשותם מספיק מאגרים, והם צריכים אותם לתעשיות הפלסטיק ולתעשיות הצבאיות. ואתה לא יכול לוותר על התעשייה הצבאית. אז לכן כדאי לך שלפחות את התנורים לחימום בבית לא ייקחו לך מהמעט שנשאר. כלומר, יש פה איזו הסכמה גורפת מכולנו שאנחנו, השוק צריך לעבור לאנרגיה מתחדשת, וכבר פה עכשיו צריך לעשות את התכנון והמעבר. סגור הפרק הזה? יש הערות עליו? אני אחזור שתראו אם יש לכם תוספות הערות, ואם יש לחברים בבית תוספות והערות, שימו לב, מי שרוצה להיכנס אלינו פשוט, עושה את הדבר הבא, תחפשו מפלגת כל העם, רגע, מפלגת כל העם, עברית, כל העם התנועה לדמוקרטיה ישירה, תגיעו אלינו, יש לנו את מערכת ההצבעות, במערכת ההצבעות אפשר ללחוץ פה ואתם עוברים למערכת ההצבעות של כל העם. המערכת הזאת זה המערכת הספרדית, המערכת הספרדית שבה אתם שובד במול 90 מיליון איש, יש דיונים ציבוריים שבו כל אחד יכול להוסיף הצעות, גם אם הוא לא חבר מפלגה, ההצעה הזאת כבר נמצאת בהצעות של חברי המפלגה, והיא עוברת להצבעה סופית עוד מעט, אתם יכולים פשוט להיכנס לפה, לחפש אנרגיה, או איכות הסביבה. או איכות הסביבה, ואתם תראו את ההצעות עולות לכם, הצעה למצע האנרגיה של המפלגה, אתם יכולים להיכנס, וגם להגיב מהבית, זה פתוח לציבור, ככה זה עובד ברחבי העולם, אנשים יכולים להיכנס לכל דבר, ולהצביע ולהציע על ההצעות. אז אני חוזר. כן. הפרק הראשון הייתה הסכמה מלאה שבעצם המטרה היא זה לעבור לאנרגיה מתחדשת, ואנחנו עוברים... וצריך לעשות סדר כדי לדעת לאן הולכים. ואנחנו עוברים לתגליות הגז. אתה כבר נתת לי הערה על זה, יהודה, אני כתבתי, אסדות הגז יוקמו על פי הבאר ורק במידת הצורך. רק במידת הצורך, ואתה אמרת שצריך לשכתב את זה ולהגדיר את זה בצורה יותר מדויקת. אני אמרתי, אין טעם באסדות גז, רק במידה וצריך. מה זה אומר? אם באמת אנחנו נצטרך פה עכשיו, יש לנו איזה קרייסיס אנרגטי, אז לפתוח את הדבר הזה, את ההזרמה מלוויתן. אתה רוצה לנסח את זה קצת בצורה מה הייתה? אני הייתי אומר, רק במידה והמשק הישראלי צריך. המשק הישראלי צריך, כי אם המשק של מדינה אחרת צריך שיפתחו הם במיטותם הם באזורם איך שהם רוצים, המשק הישראלי, אם הוא חייב את הגז הזה, אז הוא יהיה חייב גם לסבול קצת מההפקה של הגז הזה, ורק אז. אבל הבעיה היא שזה גלגל חוזר, כי ברגע שמתקני ההתפלה לא יכולים לשאוב את המים להתפלה, וצריכים לשלוח צינורות עשרות קילומטרים לעומק הים, ולהפעיל שם משאבות תבולות ובוסטרים, רק בשביל להביא את המים להתפלה, כי הפקת הגז זיהמה פה את אזור החוף, אז פתאום יש לך קרייסיס אנרגטי, מאיזה אנרגיה תפעיל את כל המשאבות האלה, תפיק עוד גז, דברים כאלה צריך לדאוג מראש שהם לא יהפכו לכדור שלג. כלומר, אז איך אתה היית מנסח את זה, יהודה? אסדות הגז יוקמו על פי הבאר, זה בשביל לסגור את הדרישה של שומרי הבית שהיא קטנה? היא דרישה חשובה, אבל בוא נעשה רגע. ולדרישת השוק הישראלי. בדיוק, לדרישה של המשק הישראלי. אם המשק הישראלי צריך את זה, ושלא יספרו שהמשק הישראלי הוא חייב את זה כדי לעשות שלום עולמי. אנחנו לא עושים כאן שלום עולמי, אנחנו צריכים לחיות כאן, ואנחנו צריכים לגדל את הדורות הבאים כאן. המשק הישראלי, אם הוא צריך את זה, יהיה חייב את זה, אותה ועדה שיודעת לדון, גם תדע לדון בעניין הזה. מדהים. סגור? כן. מעולה. אם יש הערות בבית למישהו,
אני אשמח שתעלו, ואני אבקש מאור להיות מעט שתיכנס לפה ותגיד לנו אם יש לנו הערות, אם היא תוכל לרכז את ההערות, השאלות, ואנחנו פשוט נענה עליהן. דבר שני, אנחנו כבר מ-2012 ברחובות על הגז, 2011 היה מאבק, ב-2011 הייתה המחאה החברתית, ב-2012 יצא מאבק הגז הראשון, שהיה מאבק גז רציני, אני זוכר, היו שם הרבה חברים טובים, ברק כהן, יגאל רמב"ם, אני, מנקין, היינו חבורה יפה, ואורלי בר-לב. ודרישה לחקירה פלילית בנושא הגז עד מיצוי הדין, אני אגיד לכם למה. כשצועקים כל כך הרבה אנשים שוט, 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 צריך לבדוק מאיפה השוט. ואנחנו ראינו את, את ממתן הראשונות עם, בגיש, עם פואד, היו שם עיוותים במתן הרישיונות, עיוותים בתמו בזיכרון, ראש המועצה של זיכרון בא ויש וידאו שלו שמופעת שהיה שם... שאומר שזה, שכל העסק הזה מושחת ורקוב, כן, זה העסק... מה שזה. אנחנו רואים את שרים שמפוטרים, אנחנו רואים מפוטרים בשביל להעביר מתווה גז כזה או אחר, אנחנו רואים מתווה את... לפי החליל של בעלי ההון, ש... שאף אחד בממשלה כאילו, לא פתח חשבון בסיסי ועשה את החשבון בכמה כמה זה עולה לי וכמה זה מוסיף למדינה או מוסיף לכיס של איזה שר. תקשיבו, הם, זה... הם, הם, הם מדקלמים, אפשר לשמוע את, את שטייניץ מדקלם את הפמפלט של, של המשקיעים. וזה התחיל בשנת 2012 וזה ממשיך גם היום בשנת 2019. היום, גם עכשיו, יש בעיה קשה מאוד עם... הבקשה להיתר פליטה שהגישה נובל אנרג'י, שהיא מגישה את הבקשה עם איזה כמה עשרות מתקנים על האסדה, כאילו שהאסדה זה איזה מתקן יותר קטן מהאולפן הזה, שיש בו כמה מתקנים, פה באולפן יש יותר מתקנים ממה שהם הגישו, ופתאום התברר שמדובר באלפי מתקנים, בשסטומים ומכונות וחיבורים, אלפים רבים, וכל אחד מהם הוא פוטנציאל לפליטה, אז הם הגישו את זה ככה, ובא, והיה מישהו שם במוסדות שאמורים לבדוק, שאמר בסדר, בסדר, בוא, זה מושחר, זה בסדר, זה בסדר, סוף סוף קם כל צעקה, ובאמת זה אחד הדברים החשובים שהמאבק הזה, המחאה הזאת הצליחה לעשות, זה לעצור ולגרום לפחות למשרד אחד במדינה הזאת, לפחות למשרד להגנת הסביבה, לעשות כאן משהו פעיל, לעצור את הבקשה הזאת ולומר לנובל אנרג'י, בבקשה תגישו את זה כמו שצריך. עכשיו אני מקווה שהבחירות שנתקעו עכשיו, ואגב אני חושב שהן קשורות לזה, הבחירות שנתקעו עכשיו, ועד שתוקם ממשלה חדשה, ועד שהממשלה החדשה תתחיל לעבוד, לא יקרה יותר מדי זמן שיאפשר כבר לתהליך הזה להתגלגל, כי לא לשכוח את תאריך היעד, תאריך היעד שהממשלה הציבה והיא עומדת על זה, זה סוף 2019, הגז מנובל מלוויתן כבר זורם, וסוף 2019, אם אנחנו עכשיו הולכים לבחירות, וחודשיים אחרי זה רק נחזור לדבר כאן. לאן הוא יזרום? לאן שיזרום? לאן ברגע יזרום? שיתחילו להפיק אותו. לאן? לאן? מה יעשו איתו? למאגרים בבתי הסיקוק, שיש לך פצצה ענקית על החוף. בדיוק, זה יזרום למאגרים בחיים. אז הם יחשבו, אם יש להם למכור, הם יחשבו אחר כך. כי הם לא חושבים. בדיוק. אין להם, אני חושב שבאיזשהו שלב הם יבינו שאין להם מה לעשות עם הגז הזה, זה ברור לך, זה ברור לכולנו, אבל פתאום הם מוכרים לנו איזה סיפור שהם יוציאו את זה לאירופה, לא נראה לי. דרישה לחקירה פלילית בנושא הגז, אנחנו עשינו עמוד כזה, אתם יכולים להיכנס, עשינו שם ריכוז של אינסוף דברים שכדאי לבדוק. שהם או הזנחה פלילית, או באמת מעשה שלא בתום לב. מדהים. דבר שלישי, פתיחה של מתווה הגז לדיון ציבורי שקוף והחלטות מחודשות על עיקרי המתווה, שזה כולל תמלוגים, יצוא, מחירי הגז לחברת החשמל וללקוחות אחרים, ביקורת ובקרה. עכשיו, אני רוצה רגע לדבר על תמלוגים, אני יכול ברשותכם רגע, אני אחזור. זה לא רק חברת החשמל, נשר מלט, מחירי הדיור, המחירים של הקוטג', עיקר הקוטג' זה ההרתחה של החלב שדורשת הרבה גז. כל המשק כאן יכול להרוויח מהורדה של מחירי גז, אפילו אם המחירים האלה יורדים רק בגלל שהממשלה מוכרת לך ביקר ומכסה לך חלק מהעלויות. הרבה דברים יכולים להשתפר. אני אגיד כמה דבר על הנושא של התמלוגים. יש לנו דיון כלכלי, כאילו אצלנו בחזון אנחנו מדברים על כלכלת שפע. הם מדברים כל הזמן על הנושא הכלכלי. הכלכלה בעצם זה סדרה של דברים שמאז ומעולם
מאז שמימי האדם הראשון כלכלה התעסקה באותם דברים, זה אנרגיה, אם זה גז פחם של היום, ואם זה עץ למדורה, ואם זה עץ למדורה של אז, במים, היינו צריכים מים בשביל לחיות, חקלאות שזה האוכל, אוכל אם זה כל אחד ומה שהוא אוכל זה חקלאות, הדיור ומחירי הדיור שאנחנו רואים, תחבורה, אלה העיקרים של ההוצאות שלנו בשביל לחיות, אני לא מדבר רגע על חינוך, על בריאות, הדבר הנוסף זה המשאבי אנוש, זה הכוח אדם, העבדים של אז ומי שאנחנו היום. אנרגיה, למרות שהדיור, המחירי דיור נראים הכי גבוהים והכי מפחידים, אנרגיה זה המנוע של המשק. אנחנו מוציאים על אנרגיה פה 100-120 מיליארד שקל בשנה. תתפסו 100-120 מיליארד שקל בשנה על אנרגיה. אף אחד לא סופר את המספר הזה, זה לא נמצא לאף אחד בראש בכלל, כי זה מסתתר בדלקים לרכב, זה מסתתר בחשמל המסחרי, בחשמל הפרטי. אם תאספו את כל הדברים, אני מעביר את זה בהרצאות שלי, הרצאות שאפשר לראות מצע על אנרגיה, גז וצדק חברתי, אני מחשב שם בעצם את כל העלויות של האנרגיה, ובעלויות האלה אפשר להכניס עכשיו גם את העלויות של הצוללות שאנחנו צריכים לתחזק, הספינות שאנחנו צריכים לתחזק, הערובות שאנחנו צריכים לתחזק, ואופס, יש פתרון אחר שהוא הרבה יותר זול היום, בלי כל המסחרה מסביב, אז למה אני מתעסק עם הדבר הזה? עכשיו, בנושא של התמלוגים, ועדת שישינסקי זה היה אחד מהדברים הכי, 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 לכאורה שאמרו, וואו, הצלחנו להעביר אותה מרמה של, אז חוק הנפט הגדיר 12% תמלוגים, ועלינו לכאורה ל-60-55% תמלוגים לאזרח. אחרי כיסוי ההוצאות, פלוס רווח סביר, בלה בלה. כיסוי ההוצאות כפול 2.1. כן, יש שם נוסחה כזאת היא מסובכת, והמתווה הביא אותנו לאיזה סיפור חדש, שמחיר הגז מגיע ל-6, ויגיע גם ל-7 דולר ליחידת חום. עכשיו אני רוצה לספר לך, אתה מתמטיקאי קצת, נכון? קצת. בואו נעשה חישוב כזה. בזמנו הגז כמה עלה, אתה יודע? ספר. 2.5 דולר. 2.5 דולר ליחידת חום, היה לנו פה את ים תטיס, והיה לנו את הגז המצרי. אתה יודע לאן הגז חוזר עכשיו? הנה נתונים מהבורסה, בשידור ישיר. אני רוצה להעביר, כאילו 2.5 דולר זה המחירים שאנחנו שילמנו בתור מדינה לים תטיס ולמצרים. עלות של הוצאת יחידת חום מהאדמה, אתה יודע כמה זה? 0.5 דולר, נכון? היום זה ירד ל-40 סנט, כלומר, אז בזמנו בסופו של דבר הרווח על יחידת חום היה 2 דולר. ברור לכם, נכון? אם היינו מרוויחים אנחנו 12.5%, אז בסופו של דבר הם היו מרוויחים $1.70, על יחידת חום. היום אנחנו בערך 50-50, לכאורה. לכאורה. כי ההוצאות אי אפשר לספור את הרגע. כי ההוצאות מנופחות בצורה מטורפת. בואו נשחרר את ההוצאות. כשאתה מקבל תמלוגים שבאים מהכיס של האזרחים, בעצם לא הרווחת כלום. לקחת ממקום אחד והעברת למקום שני, ולקחת ממקום אחד והעברת למקום שני, ובסוף אתה נשאר עם שירותים קורסים, עם פחות מהאזרחים שיש. אני רוצה לגמור עמית את הנקודה שלי. היום אנחנו משלמים 6 דולר על יחידת חום. כמה עולה להוציא את היחידה הזאת החוצה? 50 סנט. נשאר לנו 5.5 דולר. הם לוקחים 50%. הם לוקחים. כמה נשאר לנו להם? נשאר להם 2.75. 2.75 יותר מהעלות בזמנו. כלומר, משישינסקי ועד המתווה, אנחנו בעצם עשו לנו איזה פליפ פלופ שאף אחד בכלל לא קלט, כאילו לכאורה מגינים על הציבור, אבל מעשית, אבל מה שעמית אומר, ומה שעמית אמר שכל הכסף הזה בסופו של דבר, אנחנו נרוויח מיליארדים, של מי המיליארדים האלה אנחנו משלמים אותם? אנחנו משלמים את הרווחים שיחזרו אלינו, כדי שאחרי זה הם יצאו בדרכים אחרות, כמו הוצאות ביטחון, אמרת ספינות, אמרת צבא, כמו הוצאות בריאות, כמו הוצאות צנרת לאירופה, או מה שלא יהיה, או איזושהי החלטה עתידית. אנחנו משלמים גם במחירים נוספים, שאני פירטתי אותם בהפגנות הגז בזמנו, שאנחנו משלמים גם על זה שאנשים צריכים לעבוד יותר, ואז אין להם זמן לראות רופא, אין להם, לא נשאר להם כסף פנוי בסוף החודש, אז הם לא חוסכים לחינוך של הבן, או שהם לא חוסכים לפנסיה של עצמם, ויפלו לנטל על המדינה מאוחר יותר. בסופו של דבר, הפסד גדול. ואנחנו משלמים במחירי המוצרים, כמו שאמרת. אנחנו משלמים בקוטג' או בגבינה או בלחם או בכל דבר, כעלות ההובלה ועלות הייצור ועלות האחסון, עלות הקירור, הכל עולה.
המחירים של כל דבר, בכל מוצר מגולמים 15-20% של אנרגיה, אם זה בשינוע, בקירור וכדומה. יש לי שאלה, פתיחה של מתווה הגז לדיון ציבורי שקוף והחלטות מחודשות על עיקרי המתווה, תמלוגים יצאו מחירי הגז לחברת החשמל, ביקורת ובקרה. אני הייתי אומר... עכשיו תגידו לי שזה בלתי אפשרי, מי ייתן לכם את זה? ציבורי ומקצועי. אני הייתי אומר משהו. אני הייתי אומר שאנחנו צריכים לדבר היום על מתווה האנרגיה. לא על מתווה הגז, הגז היום הוא משהו קטן. נדבר על מתווה האנרגיה ואין שום בעיה לפתוח את זה. לדיון ציבורי ולדיון פוליטי ולדיון הכל. לדיון מקצועי אצל המומחים, כולם צריכים לדון על מתווה האנרגיה. מקובל עליי? עכשיו, שומרים לי זה בלתי אפשרי? זה לא יכול לקרות, לא יעשו את זה. יש לך חוזים, יש לך חוזים, יש לך הסכמים, הם אומרים, אני רוצה להגיד לכם מי אומר לנו. אני הייתי, לי חסר פה משהו שדובר על בחוק יסוד התקשורת שכתבנו. מספרים לנו את הסיפור הזה שהגז הוא נקי, הגז הוא ביטחון אנרגטי, הגז הוא יעשה לנו מיליארדים, הגז הוא נכס לציבור מ-2009-2010, מספרים לנו את הסיפור הזה, ומספרים אותו מערוצי התקשורת. של מי ערוצי התקשורת? של בעלי המאגרים ובעלי המפעלים ובעלי החברות שנותנות שירותים. כן, הם שולטים בתקשורת. אחד מהסעיפים שהייתי רוצה להכניס לפה, אחד מהסעיפים שהייתי רוצה להכניס, כי אני חשבתי על זה בדרך. ישראל תקשורת מותה? רגע, מה שאני רוצה להכניס לפה, שבעלים, כלומר, אין החזקה צולבת בין, בבעלות על מערך האנרגיה או אחד מעיקרי הכלכלה הישראלית וערוץ תקשורת, זה לא יכול להיות שמשחקו אחד השני, כי הסיפור הזה שמספרים לנו, אתם יכולים לראות היום שהגז הוא לא באמת יותר זול, הוא לא עושה לנו מיליארדים, הוא לא באמת נקי, כי חוץ מהזיום האוויר, יש לנו עכשיו זיום ים, זיום דגה וזיום יבשה, והוא לא באמת ביטחון אנרגטי, כי אפשר להוריד בשנייה צינור. גם אם יהיו שתי צינורות, בשנייה אפשר להוריד אותם, וגם אסדה אפשר להוריד בשנייה. אפשר להוריד אסדה, תהיה לך פה גם אסדה ויורד. כשהיה לנו צינור הגז ממצרים, בדואים עם פטישים היו מורידים אותם על ימין ועל שמאל. עכשיו, אחת הסיבות שאולי החליטו לשים את האסדה כל כך קרוב לחוף, זה בשביל שזה יהיה בתוך המים הטריטוריאליים, וטורקיה לא תשלח ספינות מלחמה להוריד את זה, כל פעם שהיחסים בינינו קצת היום קצת יש, מדללים. יש טילים מספיק מדויקים כדי להוריד אסדות. מהחוף. וגם במים טריטוריאליים וגם במים הכלכליים, כן. וכל מה שאנחנו צריכים זה... רק לא... כדי שזה לא יהיה הכרזת מלחמה, אולי החליטו לשים את זה קרוב, וגם זה לא יעזור, כי עכשיו כל הצוללות וכלי השייט שרכשו בשביל לשמור על האסדות מרוחקות, יהיו חסרי תועלת בשביל האסדות הקרובות. הן לא שוות כלום באסדות קרובות, הן מיועדות להגנה על אסדות שנמצאות במים העמוקים. אז אל תגידו שחבל על הכסף שהשקענו בלהעביר רגליים לאסדה הקרובה. חבל, אנחנו נשקיע הרבה יותר. אנחנו השקענו בצוללות הרבה יותר. אני מסכים. הדבר האחרון, אחרי הנושא של פתיחה מתווה הגז לדיון ציבורי, זה דרישה קפטנית לשמירת ערכי הסביבה, הים, המים והאוויר והעדפתם על רווחי הכסף של מונופול הגז. המילה סביבה קיימות. שנייה עמית. מה שאני אומר, גם אם נרוויח את ה-15 מיליארד שמורים לנו מהגז עכשיו, לפי, לפני שנה הם הוציאו, החשכ"ל הוציא בעצם צפי של 15 מיליארד, 16 מיליארד שנרוויח, גם אם נרוויח את הכסף הזה, נזילה של קונדנסנט למים, או אפילו בלי נזילה, המי תוצר. בלי נון, קונדנסנט זה עם סמך תת. קונדנסנט. המי תוצר... עמית, אתה מפריע לי. המי תוצר האלה, לא שווה לי לאבד את הים, לא את המים, לא שום דבר, בשביל שום מיליארד, כי הים הזה שווה הרבה יותר לכולם. הים הזה זה החיים שלנו, אנחנו מדינה, אתה, מדינת ים, מדינה ים תיכונית. אם אתה תחיה בתל אביב, על סביבה רעילה, שאתה לא מסוגל לנשום בגלל הרוח מהים, זה כמה עולה תל אביב? כמה יעלה לבנות את תל אביב מחדש? יותר מכל המיליארדים שמבטיחים לך בתמלוגים. אוקיי, אז זה ברור, מקובל. וזה לא יסתיים שם, זה הולך להמשיך, הרצליה... אגב, הבטחתי משהו לגבי ביטוח. כן, בוא תספר. לגבי ביטוח. אז בקריאה מדוקדקת, לא צריך יותר מדי, מדוקדקת של הדוחות השנתיים של נובל אנרג'י ושל דלק, קבוצת דלק, מתגלה סעיף מדהים, סעיף שאומר שלחברה, לנובל אנרג'י לצורך העניין, אין את היכולות הפיננסיות כדי לממן תקלה משמעותית.
תקלה משמעותית, אנחנו לא יודעים מה היא. תקלה משמעותית יכול להיות טיל שפגע, תקלה משמעותית יכול להיות צינור שהתפקע. כן, אנחנו לא יודעים כי אף אחד לא יגדיר מה זה תקלה משמעותית, אבל אין להם את היכולות הפיננסיות, הם מצהירים את זה היום, כדי שאחרי זה, כשזה יקרה, כשיקרה האסון, אנחנו לא נבוא אליהם בטענות ונגיד למה אתם לא מתקנים את זה. הם בונים על זה שבכל מקרה של תקלה משמעותית, גדולה או קטנה, אנחנו, הציבור, יממן את הניקוי, את התיקון. זאת אומרת, הם בונים על רווחים, אנחנו צריכים לבנות על הפסדים. וכל הסיכויים, כל הסיכויים שמערכת שעובדת תהיה בתקלה ביום מן הימים. זה יכול לקחת שנה, זה יכול לקחת 10 שנים או 20 שנה, אבל כשתהיה תקלה היא תהיה יקרה מאוד במונחים של חיי הסביבה וחיי אדם ועלויות של תיקון. ואנחנו נשלם את זה. דרך אגב, ולנובל יש רקורד גדול של תקלות, אגב. כן, לנובל אנרג'י יש נובל מאוד. קולורדו לבד 500 תקלות של דליפות, לא של פיצוצים. תכף תצטרפי אלינו, תגידי את זה. זה לא רק התקלות, אני יכול להגיד שכאילו יש הערכות שמתחת לכל מאגר גז, יש גם נפט. נכון. עכשיו, יש, תארו לכם שיש קידוח לא טוב. תחשבו שנפט ממלא לנו פה את הים התיכון. הסיכון על לחשוב על זה רק. הקונדנסט גרוע מנפט, כי הוא מונמס במים, אתה לא תראה אותו. הנפט עוד איך שהוא צף ואפשר לאגור אותו ולתחום אותו. את הקונדנסט אי אפשר לא לשאוב ולא לתחום. הוא מייצר אמולסיה עם המים. בדיוק, לעומק. לעומק הים. והרשתות והספוגים שיש היום, הטכנולוגיות שיש היום כדי לאגום דליפות נפט, כתמי נפט, לא פשוט. לא יעבדו על קונדנסט, לא עובדות. ראינו את זה, הייתה דליפה ענקית באזור סין, היא דליפה שהראתה לנו בדיוק את האסון, שעוד יקרה כאן אצלנו, לצערי הרב, אם אנחנו לא נעצור את זה, אנחנו חייבים לעצור את האסון. אני מסכים. בואו נסגור את הנושא של זה, המצע עצמו. אני רציתי להגיד שבמקום ערכי הסביבה, זה ממש ערכי החיים עצמם, זה ערכי הקיימות. אם אתה רוצה לייצר פה מפעל שעלול עם תקלה כלשהי להפוך את האזור ללא ראוי לחיים, אתה צריך לדאוג ממה יחיו האנשים. עיקרי המצע האלה נראים לכם יותר הגיוניים מאשר להרחיק ל-120 קילומטר וזהו? בוודאי. הרחקה ל-120 קילומטר בלי לחשוב קדימה היא טעות ענקית. חייבים לחשוב קדימה, ואם צריך להרחיק לזמן מסוים את ההפקה של הגז הזה ל-120 קילומטר או ל-40 קילומטר או ל-50, לא משנה, להרחיק חייבים, אז זה חייב להיות זמני, והחשיבה של כולנו חייבת להיות שזה זמני, עד שנוכל להפסיק להשתמש בדלקים מחצביים. מדהים. עוד משהו שאתם תרצו להוסיף על הדברים? אגב, אני רוצה חייב להגיד שאנרגיה גרעינית עדיין נחשבת דלק מחצבי. דרך אגב, אנרגיה גרעינית הוא פתרון הרבה יותר טוב מהגז לדעתי, אם אני אדבר על זה ככה. מבחינת הרקורד של התאונות, כן. כן. לא, גם מבחינת היכולת ייצור, המשאבים שאתה משקיע לעומת מה שאתה מייצר. כמה שזה נראה נורא, אני מעדיף אנרגיה גרעינית מאשר גז. נראה לכם המתווה הזה, המתווה של האנרגיה הזה? ואני רוצה להזכיר לכל הצופים, הגז הוא נקי וטוב כששורפים אותו, אבל קודם צריך להרבה הרבה לכלוך בשביל להפיק אותו. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות ניסוי, אתם לוקחים סתם עץ, סתם קרש, שורפים אותו, כן? ולתוך הלהבה מכניסים צינור שמעביר את הגז החוצה, ושם הוא בוער יפה בלהבה של גז, ומסביב באחור יש לכם מדורה שלמה עם אשן ופיח. ככה. הגז לא יותר נקי בעצם. דרך אגב, כל הסיפור של הגז, הניקיון של הגז, הוא נקי, הבאת אותו נקי מחול. זה 20-30%. גם אם אתה מביא אותו מחול, זה מוריד את הזיהום ב-20-30% ותו לא. נכון. והזיהום של היצירה של הגז, כלומר של השאיבה של הגז, רק יותר רעיל מהפחם, בהרבה. חברים, תודה רבה לכם. אתה רוצה להוסיף עוד מילה, יהודה? אני רק רוצה להגיד, כולנו, כל אזרחי מדינת ישראל, חייבים לפעול כדי שאנחנו, תושבות ותושבי ישראל, לא נחיה בתוך המאפרה של אירופה. מדהים. תודה רבה. תודה רבה לך, יהודה. תודה רבה. דרך אגב, שומרי הבית יסכימו לקבל את המצע הזה אליהם ולצאת על מצע כזה למאבק? בוא ננסה. בוא ננסה? אני אשמח להראות את זה. נושא בודד. נושא בודד קל לשכנע את הציבור לתמוך. עמית, תודה. הווה נשכנע שאפשר בנושא הבודד הזה הוא הבנה מה אנחנו הולכים לעשות. אני רוצה להזמין את אורלי, תודה רבה לכם עמית, תודה רבה לך עמית איזר, יהודה ברונר, אורלי בואי תצטרפי אלינו. אני כאן.
רגע, שני דברים אני חייבת להגיב. בואי, שבי. כי קודם כל חוף דור זה אחד החופים המדהימים ביותר בארצנו, מעבר לכל השטות הזו. איך נתנו בכזה חוף יפה? זה 32 אסדות לאורך כל החוף. התחילו אבל מהחוף הכי שאין רק על זה, רק על צם עובדה שבאמצע החוף הזה שמים לנו את הדבר המפלצתי הזה, כבר כמה זה מזעזע, לפני קרוב רחוק. כן. הדבר השני שמאוד חשוב, שלא אמרתם, זה שנובל אנרג'י היא שיאנית בתקלות, לפי נתונים שמגיעים מקולרדו, על 500 תקלות שידועות, היו עוד תקלות שהם הצליחו בטח להסתיר. בקיצור, זה רע, זה לא משנה קרוב רחוק, כל הקריאה הזאת היא שולית לעומת כל יתר הדברים. לפי דעתי גם אקטיביסטים מאירופה בכלל לא יתנו את הצינור הזה שהם חושבים להעביר. הם לא יסכימו. בחיים לא. אני מנסה לראות שאלות, אין שאלות פה בינתיים, אני רואה שהציבור לא שואל, חיפאים תתעוררו, נוגה כותבת, חיפאים תתעוררו, כדאי לכם להתעורר, כי מגיע לכם לבזן הרבה מאוד קונדנסן בצורה הזאת. אני אגיד כמה דברים. לכל החברים שלי, מכל המאבקים של הגז, אם זה הייצור צמח, אם זה המתקנים שרצו להוריד בזיכרון ובעמק חפר, אם זה המתווה ואם זה האסדות, אני אשמח מאוד שתיקחו את המצע הזה שנכתב פה, אם יש לכם הערות, זה נמצא אצלנו במערכת באתר, אתם יכולים להיכנס למערכת ההצבעות של כל העם, אתם מוזמנים לקחת את זה, ועל זה אני מוכן לצאת למאבק. אני לא רוצה לצאת יותר למאבק על סימפטום, אני מוכן לעשות מאבק גדול, ולהוציא אותו החוצה, בשביל לכונן שוק אנרגיה למדינה, נכון, ושיקח אותנו קדימה לעשורים הבאים, שישאיר מקום לילדים שלנו. אז המצע הזה נמצא אצלנו באתר, תיכנסו למערכת ההצבעות של כל העם, תראו את הדבר הזה, שומרי הבית, החברים ממאבק הגז, קחו את זה, אם זה מקובל עליכם, אני אשמח את זה לשים בתור האג'נדה, לשפר אותה אם צריך, ועל זה להיאבק. מספיק להיאבק בסימפטומים. אנחנו עוצרים כרגע את השידור, כי עוד מעט יש לנו שידור נוסף, שאנחנו נצא תכף, יש לנו... אני הייתי כאן ממשיכה את השידור. את רוצה להמשיך את השידור הזה? כן, למעלה, צריך. אז רגע, אז בואי נקרא לרבית. רבית, בואי לפה. בשמחה. דרך אגב, היה לנו בחירות. ברוכה הבאה, רבית. ברוכים הנמצאים. תציג את עצמך, רבית, לא מכירים אותך. רבית הצטרפה אלינו לכל העם לא מזמן. כן. תגיד כמה מילים. שמי רבית בן ברוך, אני... שם זה המצלמה. סורי. בואי גם לדבר אליהם. שמי רבית בן ברוך, אני פעילה מעל לשנה במאבק הנכים, ותאמינו או לא, נכה בעצמי. מאלו שמשתייכים לנכים השקופים ש... אני יודעת שזה עוד נתון שיפתיע אתכם, אבל זה בערך רוב הנכים. אני קודם כל רוצה להזמין אתכם לשבוע הבא, באותה שעה שאנחנו ננהל כאן דיון, ונשמח להשתתפות ולאינפוט שלכם, גם הציבור וגם ציבור הנכים. בנושא של פתרונות לנכים. כן. לא רק פתרונות לנכים, אנחנו קודם כל נתחיל לדון בבעיות הנכים, כי בוא, אני רוצה רגע להתייחס לסיסמה הזו של שכר מינימום לנכים. עם כל הכבוד לעניין הזה של השוואת הקצבה לשכר מינימום. רגע, בוא נשאיר את זה שבוע הבא. תכף אני תסתפן. נשאיר את זה גם כטיז? כן, הולך להיות דיון. אז אנחנו הולכים לדון בזכויות הנכים ובמאבק הנכים, ועל מה בעצם הנכים נאבקים, ועל מה אנחנו מלינים. כי זה לא לגמרי ברור לציבור, לצערי הרב. בדיוק. ודבר נוסף, זה הרפורמה של משרד הבריאות בהקשר של מטופלי הקנאביס, שלצערי הרב חיכינו לה במשך עשור, ובסופו של דבר אנחנו המטופלים מתחילים להרגיש פה איזשהו סוג של פיילוט שמבשר רעות, ואנחנו גם נרחיב על זה בדיון שיערך פה שבוע הבא. הוא כבר הראה את המצב. בהחלט. ועוד את המצב של האלה שהכי סובלים, הוא הראה את המצב שלהם. בדיוק. ואין שום סיבה נראית לעין, זו תרופה שמאושרת לנו על ידי משרד הבריאות, ונכון לעכשיו לא רק שקיבלנו שיפור במצב, קיבלנו הרעה גם מבחינת התרופה עצמה, האיכות שלה, המגוון, הזנים שאנחנו מקבלים, והמחיר, שזה בכלל שערורייתי.
אז שבוע הבא, ביום חמישי, אנחנו מקיימים פה דיון בנושא של האג'נדת נכים של כל העם. כמו ששמתם לב, מפלגה של דמוקרטיה ישירה, חוץ מלבחור מי יהיה האיש שייצג אותה, שתכף אורלי תדבר על הבחירות, כי היה לנו בחירות בכל העם דרך אגב, אני ככה לא הייתי מעורב, אבל אורלי ככה ניהלה. אני רוצה להגיד קודם כל תודה רבה לכל המדהימים שניהלו את הבחירות האלה, כי היה לנו צוות שפשוט ניהל, ואורלי תדבר על זה, וגם האנשים שהצביעו, חשוב מאוד להצביע. אנחנו גם מצביעים על האג'נדה חוץ מהאיש, והאג'נדה של הנכים, כמו שאמרו לי, הנכים, צריך את זה, צריך את זה, צריך את זה, אמרתי, מה? כמו שעכשיו העלינו את הדיון על הנושא של האנרגיה להצבעת המתפקדים, ככה זה גם האג'נדה של הנכים. לא כל דבר יכול לעבור, אנחנו צריכים לקבל אישור, ואני אשמח עכשיו שאורלי ככה תספר על הבחירות, ומה שקרה, ותספרי לנו, אורלי מאיה. אני אעשה את זה ממש קצר. בעיקרון, כולם מדברים עכשיו על איך המפלגות פתאום יהיו דמוקרטיות, והפריימריז שלהם מאוד דמוקרטי, ורציתי לספר קצת על איך זה נעשה בכל העם, כי יש כנראה כל מיני לבלים של דמוקרטיה שאנחנו לא... אנחנו עשינו את זה בתור מפלגה צעירה, חדשה, שאין לזה, עשינו פריימריז לגמרי, הכל. אנחנו עשינו את זה בצורה הכי שחשבנו שהיא יכולה להיות דמוקרטית, ואני רואה איך זה נעשה ב... לא, כי אם יש לך יושב ראש שהוא החליט על עצמו, והוא עושה שריונים באמצע, אז איפה הדמוקרטיה? איפה? כן, מסתדר עם דמוקרטיה. אז הם אולי פתחו קצת את החשיבה בקופסה שלהם לכיוון של, אוקיי, לא רק הנבחרים שבתוך המתפקדים שלנו יבחרו, אלא כל המתפקדים עכשיו, וכולם אומרים, וואו, איזה דמוקרטיה. כן, אבל זה רק שתי מפלגות, שלוש מפלגות ביש. מטורף. יש את הליכוד, העבודה ואת מרץ, היום זה מרץ. דרך אגב, במרץ יש את גבי לסקי שרצה, שאני מאוד אוהב אותה, ואני מאחל לה בהצלחה. לא, זה שיש שם אנשים ראויים, בכל המפלגות יש אנשים ראויים. בדיוק. לא על זה אני מדברת, אני מדברת על עצם המושג דמוקרטיה ומה הוא, ואיך מתפקדים אמורים להחליט על הרשימה. אנחנו עשינו את זה בשני סבבים. סבב ראשון, כל המתפקדים במפלגה שהתעניינו להיכנס ולייצג את המפלגה עצמה, הוזמנו, קיבלנו משהו כמו 30 פניות, מתוכם בסוף 24 רצו בפועל, נעשו בחירות ראשונות, כאילו סבב ראשון היה לדרג את כמה העליונים שיעלו, עלו... עשיריה... 11, 11 שעלו, עשינו סבב נוסף. כדי לבדוק שברגע שיש סינון, כמה המתפקדים, את מי באמת רוצים לקדם מתוך כל הרשימה, ברגע שיתר המועמדים שהם היו פייבוריטים שלהם ירדו למטה, וזה שינה, זה שינה. כן. ושינה את התמונה. האמת שאני כאילו, אני רוצה להגיד לכם שאני לפני הבחירות האלה הייתי ב-30 של אבא שלי, ואמרתי, עזבו אותי, תשימו איזה תמונה, לא הסתכלתי, מזל שנבחרתי. אבל אורלי הגיע מקום שני אצלנו. צוות תקנון חשב הרבה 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 איך לעשות את זה. היה בסבב השני גם כמה מתמודדים שקיבלו אותם נקודות. שם אמרנו, טוב, לא נתרחן עוד פעם סבב שלישי כבר את המתפקדים על לבחור בין שלוש מי... אז שם עשו הגרלה, צוות הצבעות עשה את זה, שזה צוות הצבעות היה מהאנשים שכמובן לא רצים בתוך הרשימה, אלא מתנדבים אחרים מהמפלגה. שניהלו את זה, והאמת שגם פסלו לנו את אחד מהמייסדים שלנו, הוא פסל את עצמו, אבל... הוא פסל את עצמו כי הוא במקרה נחשף לאיזה מסמך שהוא לא היה אמור לראות, אז הוא אמר, טוב, אם ראיתי את זה, אז אני לא יכול להיות ברשימה, והוא הפך להיות חלק מצוות הצבעות. אני כרגע הצעתי שאלה שנפסלו, או קרו כל מיני תקלות בדרך, יצטרפו לתחתית הרשימה, וגם ביניהם נעשה איזושהי הגרלה, כי זה מקומות פחות ריאליים, אבל לתת להם את הכבוד שמגיע להם, כי מגיע להם כבוד, זה אנשים שקראו את ה... את ה, את ה לא קראו, השקיעו ממיטב זמנם, מרצם, במפלגה הזאת ובתשתיות שלה, בשביל שנוכל להגיע לנקודה הזאת היום. אז זה כרגע עיכבנו אתמול עוד את התוצאות, כי אמרנו נחשוב על זה, אמרנו אוקיי, נודיע על זה אחרי שנחשוב על זה בצוות המטה ביום ראשון. אני רוצה לראות את הרשימה. אולי נציג אותה מהמקומות הראשונים? אתה יכול להראות את התמונה של כולם ביחד, אני חושב שזה פחות משנה מה ראשון, מה שני, מה שלישי, גיא. איפה? דמוקרטיה ישירה. זה, את התמונה הזו, אלה ה... ה-11? כן. אוקיי, אז יש לנו נבחרת של 11 ראשונים, שבתוכם יש את אורלי, אני יכול להגיד אורלי כפרה עליה. לא, אתה לא יכול להגיד אורלי, תגיד אורלי נשמה, אני מכולה. אורלי נשמה. חסן אבו עליון, שעכשיו
מירד בדוי משבט הרבין, חבר, אח של חברים אלי אקסלרוד, שהגיע מקום רביעי, שהוא בפרויקט החוקה שלנו, עורך דין, נלחם במאבק הבנקים, לא בצד של הפרטיים, אלא בצד של העסקים הקטנים. הוא הגיש תביעה ייצוגית מאוד גדולה, הוא מנהל מאבק מאוד גדול בנושא הזה, והוא גם בפרויקט החוקה שלנו, אתם מכירים אותו, שי דנון, סליחה, אדריאנה הראל, ממש מייסדות המפלגה, מההתחלה, אישה מדהימה, גרה גם לא רחוק ממני דרך אגב. שי דנון, מאבק ההפלרה, המים, כל הנושא של זיהום האוויר וכדומה. מיכל אסתר קציר, המדהימה. שחף גבריאל, שהגיע מקום עשירי או 11, אבל הוא גם כן עם מאבק... כולם פה אקטיביסטים, אחד אחד. כל המפלגה הזו, כל העם, אני נורא לא אוהבת את המפלגה, אבל כל העם זה אקטיביסטים. אנחנו התחלנו כאקטיביסטים, אנחנו נמשיך כאקטיביסטים, פשוט נמאס לנו ללכת לחובות ולקבל שישינסקי בסוף. אמרנו, אוקיי, ניכנס פנימה, נתחיל לשנות מבפנים את המערכת, וכל העצומות אפשר להפוך אותם למעשה דרך הצעות חוק, למשהו שאפשר לעשות איתו משהו בפועל, במקום לחתום ולשכוח ולשים בבגירה. כן. אז מה אנחנו צריכים בעצם מהחברים שצופים בנו? להתפקד. קודם כל להתפקד. המפלגה הזאת, מה שאנחנו זקוקים בדמוקרטיה ישירה, זה אנשים מעורבים, אנשים ערים מעורבים שמצביעים. ראיתם עכשיו את המתווה של האנרגיה, שזה עלה להצבעות כבר. אנחנו רוצים כמה שיותר אנשים שכבר התחילו להצביע על זה, כדי שנוכל להגיד, וואו, תראו, הרבה מאוד אנשים רוצים את הדבר הזה, בשביל להיכנס גם עם זה פנימה כבר מוכן. אוקיי. אולי חשוב האינפוט שאנחנו רוצים לקבל מהקהל, כי בסופו של דבר אנחנו, זו המטרה למעשה של המפלגה, לפנות לציבור ולגייס אותו לדיון. אנחנו לא רוצים שיעשו יותר החלטות בלעדינו. אנחנו חלק אינטגרלי מהדיון, ואנחנו בסופו של יום כפופים להשלכות שלו. אז כדאי מאוד שנהיה חלק ממנו. כן. הדיון. עכשיו יש לנו עניין של הפייסבוקים האלה עולים כסף, רוצים, אנחנו, כל הלייקים שלנו זה רק חברים. אין לנו לייק אחד שקנוי. עכשיו, במקום לבזבז כסף על זה, כל מי שצופה, פשוט תזמינו את ה-5,000 חברים שלכם, שיעשו לייק לעמוד שלנו, תיכנסו לאתר של כל העם ותצטרפו ותתפקדו. הקול שלכם מתחיל להשפיע, לא... כבר מזמן, כל הזמן, כל יום, אנחנו יכולים להציע הצעות, להצביע ולהשפיע, זה לא רק בבחירת המועמדים, כרגע התהליך הזה מתחיל לעבוד, אז פשוט תצטרפו אלינו. משהו לסיום? שיהיה לנו המון בהצלחה, וההצלחה שלנו היא למעשה הצלחה של העם, אנחנו רוצים להשמיע את הקול שלכם. אנחנו רוצים גם שתלמדו, תלמדו, אנחנו, רוב העם יושב מול הטלוויזיה מאופנת, רואה את הפרסומות של נובל אנרג'י בכל מיני... ערוצים שלו. לא מוסבות, רק, יש המון דיסאינפורמציה. המון. עצם העובדה שיש כל כך הרבה אנשים שאומרים קרוב, רחוק, ולא כל המהות שדיברנו פה עליה היום, בכלל לא שומעים אותה בשום מקום. וזה מאוד חבל. מתי נתעורר? אחת התגובות שם הייתה, אוקיי, זה עולה, וזה כסף, אבל מה עם כל החיים שהולכים לאבד פה, וכל האנשים שהולכים לחלות פה במחלות מאוד מאוד קשות, בעקבות מה שהאסדה הזאת משחררת לאוויר? מה עם הים, ילך לי הים, חיי אדם, זה משהו שכנראה איבד מהמשמעות שלו, ומסוכם היום למספרים על נייר. אז אנחנו רוצים יותר מזה לחברה הישראלית. כן, ולא רק כסף. זה מה שאני רוצה להגיד, פגיעה בטבע, פגיעה באדמה, פגיעה בבעלי חיים ובאדם. אני רוצה להגיד תודה לוויאקט, לערוץ שמארח אותנו פה. זה ערוץ שאנחנו יכולים להגיד כל מה שאי אפשר להגיד, ולא הכניס אותנו להגיד בערוץ שני ובערוץ 12 או 13. זה ערוצים שבסופו של דבר הם מציגים את מה שהם רוצים בנושא הגז, כי התשובה זה הבעלים של 12, אופר היה הבעלים של 13, מיימן הבעלים של 10, אז בעצם בעלי הגז סיפרו לנו על הגז. תודה רבה לערוץ הזה שמאפשר לנו לספר ולדבר על הדברים. כן, וחברים, אנחנו צריכים אתכם איתנו, ולעולם לא לאבד תקווה. אני אמרתי לפני כמה ימים, תשמעו, צריך, אין לנו ממש סיכוי, אנחנו רצים בשביל, כי אנחנו נגדל, אבל בימים האחרונים, מתוך הריצה, כלומר, אמרתי, בואו נעשה נס. עכשיו, איך עושים נס? מתחילים להזיז דברים קצת,
ושדברים מתחילים לזוז, פתאום אני רואה שאלה מתעוררים ואלה מתעוררים ואלה מתעוררים, הגיע הזמן לעשות גל גדול, זה הזמן, יש לנו חודשיים לעשות נס, וזה תלוי גם בכם. וגם אם אתם לא בא לכם להצטרף לכל העם, אבל כל המידע שהיה פה הוא חשוב להפיץ אותו, תפיצו אותו. אהו, תודה רבה לכולם, יום שלישי, יש לנו שידור בנושא של חוק יסוד משאל עם, ומה זה דמוקרטיה ישירה ביום חמישי, על נושא של מאבק הנכים, ומתחילים להיות פה שידורים ישירים פה באופן קבוע, תצטרפו אלינו, תעקבו אחרינו, יש לנו פה חודשיים לעשות מהפכה, ואנחנו יכולים לעשות מהפכה, תודה רבה לכולם, נתראה בשידור הבא. תודה. לא, עוד לא. עוד לא? אתם עדיין בפנים. חיפאים, ספרו להם גם. אני רק לא יודע איך לעצור את השידור הזה. אז בינתיים אתם יכולים לרחל, ואני אקרא פה לזה שיצור את השידור. אני קוראת לכל החיפאים שאתם הראשונים שנפגעים. לעצור את השידור. וצריך להגיד לו גם תודה שהוא נותן לנו פה את המרחב. הצלחת? הצלחתי.